טוב, אז אנחנו עכשיו נעשה איזושהי ריצה על כל התשובות, ולמי שיצטרף עכשיו גם ישמע אותי מסביר בקצרה, כי אני רואה פה כמה תשובות, כמה שאלות בפרטי על שאלות 1 ו-2. אז אני חוזר חזרה, קיבלנו פה איזשהו תרשים שבעצם מתפצל ל-2. בצד שמאל היה לנו משקל, בצד ימין היה לנו אורך, זה מה שקראנו דרך העיכול של התבשים. הבנו שמצד אחד בציר הרוחב יש לנו את הגיל בשבועות, ממש על פי ההגדרה, ובתרשים מצד שמאל, בחצי השמאלי של התרשים מדובר על גרף של משקל, ובתרשים מצד ימין מדובר על תרשים של אורך, בסדר? איזשהו גובה של התינוק. נתקלנו בשאלה הראשונה כשאלה של שליפת נתון, שאלו על טווח משקל רצוי בשבוע 8, וההגדרה הייתה שטווח משקל רצוי הוא ההפרש בין המשקל הרצוי המקסימלי למשקל הרצוי המינימלי, אני עושה את זה די בזריזות, אז חיפשנו בשבוע 8, הלכנו לשבוע 8, ואמרנו, אוקיי, יש לנו פה איזשהו אזור שבו אני מחפש את הטווח הרצוי, הנה הגבול התחתון והנה הגבול העליון, ומדדנו 6 קילו פחות 4 קילו, אז הטווח יצא לנו 2 קילוגרם. עברנו לתשובות, וסימנו בתשובה מספר 1, את תשובה, בשאלה מספר 1, את תשובה מספר 2, נכון? זאת הייתה התשובה שלנו. מעולה. זה מה שקיבלנו פה. אחר כך המשכנו לשאלה השנייה, ובשאלה השנייה שאלו אותנו ככה, בפרק זמן כלשהו היה המשקל של אורי מעל הגבול העליון של המשקל הרצוי לגילו, שוב שאלה על משקל, לאחר מכן חזר משקלו לתחום הרצוי. אני בודק איפה הוא חזר לתחום הרצוי, ויש לי פה כל מיני אופציות מן הסתם, אני זורק את המבט לתשובות, מחפש את השבוע, את האזור הזה שהוא יצא מהתחום, ואמרנו שהוא יצא מהתחום למשל, אנחנו יכולים לראות באזור המשקל שהוא יצא פה. אז בדקתי ממש איפה הוא, מהי הנקודה שבה הוא חזר לתחום, אז הנקודה הייתה פה, בין שבוע 32 לבין שבוע 34, כמו שאתם יכולים לראות, הנה נעשה את זה ככה, הנה שבוע 32, הנה שבוע 36, אז באמצע שבוע 34, וזו הייתה התשובה הנכונה. באמת, שבוע 34, עניתם את זה גם יפה מאוד בקבוצה, נרשום את זה, יש לנו תשובה מספר 4. בסדר גמור. בשמחה, בשמחה. חזרתי ככה למי שלא הספיק לראות אותנו, אז מעולה. ואז הגענו לשאלה 3. שאלה 3 הייתה כך. אם ימשיך אורכו של אורי לגדול בקצב המתואר בתרשים, מה יהיה אורכו בסנטימטר בגיל 52 שבועות? עכשיו, גיל כזה לא מופיע בתרשים, אני רק מראה לכם. עכשיו אנחנו בחלק הימני, בחלק הגובה. אין גיל 52 שבועות, והם טוענים שאם יש איזשהו קצב קבוע, לאן הוא יגיע בגיל 52 שבועות. אז קודם כל, מה לא עושים? לא בודקים את הקצב הקבוע, את הקצב הקבוע בסוף. אם הוא קבוע, הוא קבוע לאורך כל הדרך. נחפש איזה שהם נקודות אחיזה, כמו שאומר יפה ליאור בקבוצה, איזה שהם נקודות אחיזה שנוכל להבין בכל פרק זמן כמה הוא משתפר. אז אנחנו ניקח לעצמנו, למשל, נסתכל על ההתחלה, אולי נלמד משם. אני רואה שבשבוע 4 למשל, יש איזושהי נקודה שניתן להבין, אני מסמן אותה בכחול, ואני רואה שגם בשבוע, הנה, 12 למשל, יש עוד נקודה שניתן לראות. מזהים את זה? ממש נקודה על הצירים. למשל, בשבוע 4, אז הגובה הוא 50 סנטימטרים, ובשבוע 12, הגובה הוא 55 סנטימטרים. זאת אומרת, משבוע 4 עד שבוע 12, אז אנחנו רוצים להבין קודם כל כמה שבועות עברו. אז כמה שבועות עברו בין שבוע 4 לשבוע 12? מי עונה לי? פאפ פאפ פאפ. כן, יפה מאוד, אלופים, כל הכבוד לרון. אז עברו 8 שבועות. באותם 8 השבועות הוא בעצם גבה ב-5 סנטימטרים. אז אני כותב לעצמי את הנתון הזה, ומשם אני ממשיך. אני כותב לעצמי, בשמונה שבועות הוא גבה 5 סנטימטרים, זה מה שלמדתי מהתרשים, בשמונה שבועות הוא גבה 5 סנטימטרים, אבל אני רוצה להגיע משבוע 48, שזה סוף התרשים, לשבוע 52. אז אני גם צריך להגיד לעצמי, תשמע, בארבעה שבועות מצד שני, כי מדובר על קצב קבוע, הוא יגבה 2.5 סנטימטרים. מצוין.
אם ככה, אני בודק, אני עולה למעלה ובודק איפה סיימנו, עם אותו נתון שלי, ואני רואה שסיימנו את שבוע 48, סיימנו אותו באיזה גובה, מי מציין פה את הגובה של שבוע האחרון שלי, לאן הגענו? הגענו לאיזשהו גובה מצוין, ל-77 וחצי, זה בין 77 ל-78, אז אנחנו נקרא לזה 77 וחצי, נוסיף לזה את אותם 2.5 סנטימטרים, ונקבל שהתשובה הנכונה היא, בואו נסמן לנו אותה, תשובה מספר 2, 80. רגע, נסדר לנו את זה. יש לנו את תשובה מספר 2, 80. מ-77 וחצי שהתחלנו, הגענו עם עוד 2 וחצי ל-80. בסדר? וזו הייתה התשובה הנכונה בשאלה 3. שאלות מבורכות עד כאן. אז מעולה, אז אושרי אומר למה 77 וחצי? כי בדקנו, בואו נראה, בדקנו, בתרשים שלנו, מהי הנקודה, מהי אותה נקודה שסיימנו בה. אז היא לא 70, בואו נקרא לזה, היא לא נקודה שנמצאת ממש על איזשהו אזור ספציפי, כמו שאתם יכולים לראות, יש לי 75, יש לי 76, יש לי 77 ו-78. אבל הקו מסתיים בין 77 ל-78. אז החלטנו לומר 77 וחצי. בסדר? ולזה הוספנו את מה שצריך. מעולה. אז כל הכבוד, מעולה. אז אנחנו מפה ממשיכים לשאלה הרביעית שלנו ומסיימים את התרשים, תרשים שמופיע בתחילת הפרק, תרשים נחמד, שהוא מסוג קצת שונה. אז בואו נראה. גילו של תינוק ששמו מיכאל קטן מ-48 שבועות. זאת אומרת, הוא בטווח שלנו. אם הוא קטן מ-48 שבועות, הוא בטווח שלנו. אוקיי. מצד שני, אורכו של מיכאל 65 סנטימטרים. ידוע שאורכו קטן מהאורך הרצוי לגילו, אך משקלו בתחום הרצוי לגילו. אנחנו אומרים טוב. קודם כל, אני מבין שיש פה איזשהו תינוק שהוא קטן מ-48 שבועות, הוא בטווח שלי, אבל 65 זה קטן מהאורך הרצוי. אז אני הולך לאזור האורכים, פה, לטבלה של הגובה. ואני אומר, איפה 65? באיזה אזור 65? זה קטן מהאורך הרצוי. ואני צובע את זה לעצמי. אני ממש לוקח את הצבע שלי, ואני אומר, תראה, כל האזור הזה, 65 שזה הגובה, זה קטן מהתחום הכי נמוך. זה אומר קטן מהרצוי. בתחום הבא, נגיד פה, זה כבר בתחום הרצוי. אם הייתי ממשיך הלאה, למשל פה, זה מעל התחום הרצוי. אבל אני מחפש רק את מתחת לתחום הרצוי, וזה אלה השבועות, בין 48 ל-28. זה מה שאני מבין. עכשיו, אומרים לי שבשבוע, קודם כל אני יודע שהתינוק הוא בין שבוע 28 לשבוע 48. עכשיו אני הולך לטבלת המשקל, ואומרים לי, תראה, המשקל שלו הוא בתחום הרצוי. המשקל בתחום הרצוי. טוב, בוא נלך לאזור הזה שלנו, ונראה מה זה אומר, משקל בתחום הרצוי בין שבוע 48, לשבוע 28, נכון? זה מה שאנחנו למדנו. אז אני אצייר לכם את זה שוב. אמרנו בין שבוע 48 ל-28, זה מראה ש-65 זה מתחת לאזור הרצוי. בואו נחפש את האזור הזה אצלנו. מחפשים שבוע 48, הנה הוא פה. זה המקסימום בשבוע 48 וזה המינימום. ואם אני הולך לשבוע מצד שני, הגענו לשבוע 28, אז אני יורד לשבוע 28, כאן, עד כאן. זאת אומרת, מבחינתי, אם המשקל של התינוק הזה הוא תקין, הוא אמור להיות בתחום הזה שאני מסמן עכשיו. נכון? זה התחום שלו. זה התחום של המשקל. צריך להיות פה. אז אני רוצה קודם כל להבין מה יכול להיות המשקל המקסימלי של התינוק הזה, ולרשום את זה לעצמי. זה כנראה המשקל המקסימלי בשבוע האחרון, שבו המשקל הכי גבוה, ומה יכול להיות המשקל המינימלי של התינוק הזה, שזה כנראה המשקל המינימלי בשבוע הכי מוקדם בתחום שלי. אז אני רושם את זה לעצמי, אני רושם לעצמי, תראה, המשקל הכי גבוה שלו נראה מפה, כן, נראה מפה, הרי כאן יש לנו, ספרנו משבצות, יש לנו 1, 2, 3, 4, 5, נראה 11.2. זה המשקל הכי גבוה שלו. זה הקצה של התחום הכי גבוה. ואני רוצה את הקצה התחתון של התחום הכי נמוך, של השבוע הכי נמוך. זה נראה פה כמו 7. זאת אומרת, אם התינוק הזה במשקל רצוי, הוא בין 7 ל-11.2 קילוגרם. בסדר, עכשיו אנחנו מפה יורדים,
יורדים עם הסרטוט הזה שיעזור לנו לשאלה, ואנחנו אומרים, רגע, השאלה, איזה מהמשקלים הבאים לא יכול להיות המשקל של מיכאל? אז כל תחום שהוא מעל 7 ומתחת ל-11.2 מתאים. אתה רוצה לא יכול להיות, אנחנו אפילו השארנו לנו את הסרטוט, אז בין 7 ל-11.2 זה כן יכול להיות. אז אתה רוצה לא יכול להיות. אז 11 יכול להיות, 10 יכול להיות, ו-7.4 יכול להיות. ולכן 6.2 נמצא מחוץ לתחום, ולכן הוא התשובה הנכונה. בדיוק כמו שאומר אושרי, כל משקל שהוא מחוץ לתחום לא מתאים לנו. וזו הייתה התשובה שלנו, ובזה סיימנו את התבשים. בסדר? שאלות עד כאן, חברים. שאלות מבורכות למישהו, שאלה בשמחה רבה. איך הגענו לשבוע 28, שואל דוד? אז בואו נראה את זה חזרה. דוד, אנחנו עולים עם הסרטוט שלנו, אני אנסה למקם אותו כמו שצריך. הנה. אנחנו בדקנו, סיפרו לנו שהתינוק הזה הוא בגובה של 65 סנטימטרים, אבל זה מתחת לתחום הרצוי. אז הלכתי למספר 65, ובדקתי באיזה שבועות 65 הוא בגובה שהוא מתחת לתחום הרצוי. וככה הגענו לזה, בסדר? שזה בין 48 ל-28. אני שמח לשמוע. דוד, כל הכבוד, בשמחה. טוב, אז אנחנו מפה ממשיכים. אם הבנתם, זה הזמן לרשום בקבוצה, הבנתי ואין פשרות. כל מי שהבין רושם, כן, הבנתי, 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 כי אני עקשן ורוצה באמת לוודא שכולכם הבנתם, ואם לא, אני הולך לחפור על זה. יופי, איזה כיף להיים עליכם בחפירות. נהדרים אתם. יופי, יופי, יופי. המשכנו הלאה. אז אנחנו עוברים לשאלה הבאה. אנחנו בשאלה מספר 5. אז קחו לעצמכם בבקשה שתי דקות לשאלות 5 ו-6. הנה הם לפניכם. גם בהחלט. עלייך אני אפרם לא מאיים. אז שאלות 5 ו-6, שתי דקות, בהצלחה. יופי. אז בואו נראה. אז אנחנו מתחילים בשאלה 5. קודם, שהתחלנו את שאלות 1 עד 4, פתחנו את הפרק ואמרנו לעצמנו, יאללה, קיבלנו תבשים, הולכים לפי ההגדרות, מעכלים אותו, בודקים את הכותרות של הצירים, את כל מה שיש לנו להקל שם, כולל שליפת הנתון שהיא סופר חשובה, לפני שאני יוצא לדרך, ואז רווחנו שאלה ראשונה די מהר. עכשיו אנחנו צריכים להבין עם איזה שאלה אנחנו מתמודדים כדי להחליט, לקבל החלטות בצורה נכונה בהתאם לסוג השאלה. אז אני רוצה לזהות אותה, אני רוצה לסווג אותה, אני רוצה להשתמש בשיטה הנכונה. אז ראשית אני מזהה את השאלה כשאלת מאיזה סוג, איזה סוג אנחנו נמצאים, שאלות שאתם מאוד אוהבים. כן, נו, מי הראשון שעונה? יפה מאוד עוד היה, גיאומטריה. שאלה בגיאומטריה, ואליאור עוד אומרת מסוג של זוויות. וכאן באמת השאלה נראית כמו איזושהי זווית מעגלית, יש כאן ישרים שונים, מסמנים לנו אותם כדי שלא נתבלבל, זה 4 ישרים שונים, ואני צריך להבין, בהתאם לנתונים שיש לי, מי יהיה אלפא. אז א', יכולתם להציב כל אחת מהתשובות ולבדוק, או לעשות מה שהודיה אומרת יפה מאוד.
תראה, נתון לך אלפא ועוד בטא 200, תרשום את זה לעצמך, אלפא ועוד בטא 200. עכשיו, כדי לסיים את הזווית המעגלית, אתה תצטרך להשלים את הבטא פה. אז נפתור את זה. קיבלנו לצורך העניין 110, ועוד 200 שזה אלפא ובטא, ועוד בטא. וכמו שהודיה אמרה, זה שווה ל-360, כי זו זווית מעגלית, זווית שלמה. ואז קיבלנו, אחרי שנעשה, נפתור את הסיפור הזה, קיבלנו יפה, שבטא שווה ל-50. ואם בטא שווה ל-50, אז נרשום את זה לעצמנו, שבטא שווה ל-50, ולפיכך אנחנו גם יודעים להשלים את המשוואה הזו, אלפא ועוד 50 שווה 200, אז למה שווה אלפא? אלפא שווה ל-150. באמת זו התשובה הנכונה, תשובה מספר אחת. פשוט, יש לנו פה שאלה גיאומטרית, שאלה בזוויות, נציב את הזוויות ונשלים לפי משפטי הזוויות שאנחנו מכירים. אין פה משולש, אין פה זווית חיצונית, יש כאן איזשהו סוג של זווית מעגלית, ועם זה אני עובד, משפט אחד שפותר את השאלה. בסדר? מעולים. מכאן אנחנו ממשיכים לשאלה 6. אני מצוין. בשאלה 6 יש כאן טריק קטן. מי מכם שראה שהשאלה, לכל מי ששואל עד מתי השיעור, אני לא עונה על זה, כן? אז מי ש... אם חבריכם רוצים לעזור לכם בקבוצה המעולה, אני אשמח אם תפסיקו לשאול את זה, זה פשוט מוציא אותי מריכוז. טוב, תודה. בכל מקרה, אנחנו חוזרים רגע לענייננו. יש כאן שאלה שנראית, נראית, כמו 9 לחלק ל-4 פעמיים, למי שבטעות פספס אותה. מי שבטעות פספס, זה היה נראה כמו 9 לחלק ל-4 שורש פעמיים. ועד יש כאן בשיח שגם מחכה לאלה שעשו את זה ככה. אבל מי שמסתכל טוב, הוא רואה שפעם אחת זה 4 תשיעיות שורש, ועוד 9 רבעים שורש. כל מה שאתם יכולים לעשות, זה סך הכל לייצר את הפעולות הנכונות דרך הטכניקה, ולקבל. עכשיו כאן אפשר לפתור טכניקה בכמה דרכים שונות, אני בוחר בדרך אחת שנראית לי הכי פשוטה ברמה של מה שתחליטו במבחן, לפתוח את השורש הזה, להפעיל אותו. ואז קיבלנו פה 2/3, כי זה בעצם לכאורה שורש 4 חלקי שורש 9, למי שלא סגור אז אני פיצלתי את השורש דרך הכלל הזה. אותו דבר עשיתי בצד השני, שורש 9 חלקי שורש 4 וקיבלתי 3 לחלק ל-2. עכשיו כשאני מסתכל על הדבר הזה, אני מבין שיש לי 1.5, אז התשובה קודם כל גדולה מ-1, אז כבר אני פוסל את 4. אני תמיד מנהל דיאלוג עם התשובות, תמיד, ועוד היה צודקת, אני צריך לעשות פה מכנה משותף, אבל לפני שאני עושה מכנה משותף, נאמר ואני צריך להחליט בכל זאת מה הייתי הולך, כבר אני גדול מ-1, אז פסלתי שתי תשובות, שזה את 1 ואת 4, ונשארתי עם 2 ו-3. לא נראה לי ש-1.5 ו-2/3 נותנים 2. הייתי הולך על 3. אבל אני אפתור לכם את זה למען הפתרון, למי שמרגיש שחסר לו קצת בביטחון העצמי במה שעשיתי כרגע, וזה ככה, עשיתי טיזינג לחזקים, שתמיד אפשר טיפה לקצר את הדרך, אז באמת יש לנו פה, אפשר לעשות את זה גם בדרך הלכאורה ארוכה, שהיא גם מאוד קצרה, המכנה המשותף הוא 6, אז אנחנו נרחיב כל שבר בהתאם, את זה ב-2 ואת זה ב-3, ונקבל 4, 2 כפול 2, ועוד 3 כפול 3 זה 9, לחלק ל-6. התשובה יוצאת 13 לחלק ל-6. והנה, גם מי שעשה מכנה משותף, 7 שניות קדימה, סיים את השאלה. בסדר? וזה בעצם מה שיכולנו לפתור בשאלה טכנית שדורשת ידע של חוקים ומשפטים בחזקות ושורשים. מעולים אתם. אז האם יש לכם שאלות עד פה? כל שאלה מבורכת כמובן, זה הזמן לשאול שאלות. אם אין שאלות, אתם יודעים מה רושמים, כן? גם אם... הבנתי. ראיתי את הדרך פתרון הזו והבנתי ש... רגע, מי פונה אליי בשם? שלום. איך? ים. ים, שלום לך. אז גם אם ראיתי את הדרך הזאת וידעתי שזה 3, עדיין הרגשתי את הצורך לבדוק את עצמי. וזה עוד כמה שניות שהן קריטיות. בסדר גמור, קודם כל זה לגיטימי, ים. מעלה פה משהו שאני מניח שרבים שותפים לתחושה שלך. ועם המון המון תרגול אולי לא היית צריכה. להרגיש את הצורך הזה, אבל אם הרגשת, אז יאללה, סביזבזת עוד 5-6 שניות, אני חי עם זה בשלום. העיקר שהצלחת. בסדר? טוב, מפה אנחנו ממשיכים לעוד צמד שאלות, בעצם 7 ו-8, אז אני נותן לכם 2 דקות בהצלחה, 7 ו-8.
יופי. אז אנחנו בשאלה 7, וכאן שוב כאן אני נדרש לאיזשהו זיהוי, לאיזשהו סיווג ולשיטה כמובן, אז אני מכיר ריגי כתבה בשורה את כל המספרים הדו-ספרתיים, מ-10 עד 99, אלה הדו-ספרתיים. מתחת בשורה שנייה היא כתבה את סכום הספרות של כל מספר, היא הקיפה בעיגול כל מספר שמתחלק ב-4, בשורה השנייה. שואלים מה המספר הכי גדול שהיא הקיפה, זאת אומרת מה המספר הכי גדול בעצם שמתחלק ב-4, שיצא בשורה השנייה, אותה שורה שהיא בעצם סוכמת את הספרות של המספר. על פניו זה נראה, על פניו זה נראה כשאלה שאין לה, אין לה, אז לא. אז השאלה הזו שייכת לבעיות כלליות מסוג תהליך. אם אנחנו נהיה מספיק חכמים, אז התהליך יהיה קצר. אני מנסה להבין את את הכיוון של מה שאני צריך לחפש, ולפי זה אני עובד. אז אני מבין שכדי לקבל סכום ספרות הכי גבוה, אני צריך שצמד הספרות יהיה הכי גבוה. נגיד, ל-91 יש פחות ערך מ-88 לצורך העניין. אז אני מחפש ספרות ששתיהן ביחד יוצרות מספר גבוה. אז אני הולך להכי גבוה שאני מכיר. מתחיל משם. הולך ל-99. ואני אומר, סכום הספרות של 99 זה 18. האם זה מתחלק ב-4? התשובה היא לא. אוקיי, ובאמת כל תשובה שנמצאת פה מעל 18 כבר, אמרתם יפה, אומר פה ליאור יפה, ניתן לעשות את תהליך הפסילה, אבל אני ממשיך בתהליך רגע עד שאני אגיע לתשובה. 99 סכום הספרות זה 18, כי 9 ועוד 9 זה 18, וזה לא מתחלק ב-4. אני הולך ל-98. 98 זה מספר דו-ספרתי שגם צמד הספרות שתיהן הם בערכים גבוהים, 9 ו-8, יצא לי 17. האם 17 מתחלק ב-4? התשובה היא לא. אני ממשיך קצת מתחת ל-97. עכשיו, 97, אגב, זה לא הצמד ספרות היחיד שייתן 16, גם 88 למשל נותן 16 לצורך העניין, ועוד כל מיני אופציות שאתם יכולים ככה להעריך, נגיד כמו 79 למשל, בסדר. בכל מקרה, אז 97 נתן 16, וזה מספר שמתחלק ב-4, אז אנחנו מבינים שהתשובה או המספר הכי גדול שהקיפה, דרך השיטה שעבדנו איתה, זה בעצם 16, וזו התשובה הנכונה. בסדר? כך קיבלנו את הדבר הזה, ומי שעובד בתהליך יחסית מסודר, עכשיו, סיגל שואלת למה ניגשתי ישירות ל-99, כי הלכתי למספר הדו-ספרתי הכי גבוה שאני מכיר, כדי שסכום הספרות יצא גבוה. כי גם ספרת העשרות וגם ספרת האחדות הן ספרות גבוהות. בסדר? ולכן הלכתי לשם. טוב, מכאן המשכתי לשאלה 8. שאלה 8, שאלה באיזה נושא? די פשוט, לא? אנחנו מזהים את זה מצוין. יפה מאוד לכל מי שעונה, מדובר בשאלת הסתברות, כי יש לנו את זה ממש... רשום את זה מפורש, כן, יש לנו את המילה הסתברות. אז שאלת מה הסתברות? אז השאלה היא שאלה בהסתברות. אז אומרים פה שמיכל הטילה 5 פעמים קוביה הוגנת שעל פעותיה מופיעות הספרות 1-6, קוביה רגילה. מה ההסתברות שהסכום של כל ההטלות האלה, סכום התוצאות של כל ההטלות יצא 30, בול 30? על פניו זה נראה כמו איזה משהו מורכב, איך אני עכשיו מחשב, מה יוצא בראשונה, מה יוצא בשנייה, אבל אז אני אומר לעצמי, שנייה, איך מקבלים מסכום 30. אז באמת אני צריך לקבל, אם יש פה 5 הטלות, בכל הטלה 6. 6 כפול 5 יוצא 30. כך שבכל הטלה יש מספר אחד בדיוק שאני צריך. אז אני רושם את זה לעצמי. בהטלה הראשונה, נדב, אתה צריך שיצא לך 6, זה אופציה אחת שאתה רוצה, מתוך 6 אופציות מצויות, מזכיר למי ששכח, רצוי חלקי מצוי, אנחנו בהסתברות, אז יש לך את זה בהטלה הראשונה. גם בהטלה השנייה יש לך אופציה אחת שאתה רוצה, וזה עוד פעם 6, מתוך 6 אופציות מצויות. אחר כך עוד פעם 1 מתוך 6, וכן הלאה וכן הלאה, עד שקיבלנו לצורך העניין 1 מתוך 6 בחזקת 5. בסדר? וזו הייתה השאלה מהסוג הזה שאנחנו בעצם מנסים להבין, מה אני צריך כדי להגיע לסכום 30. ביקשת סכום 30, בכל הטלה אני צריך 6, ולכן יש לי אופציה אחת בכל הטלה. האופציה היא 6, זה פחות מעניין, אבל אופציה אחת מתוך 6 האפשרויות שיש לי. אם כולם סגורים על זה, אם כן לרשום הבנתי. אוקיי, אז למי שלא הבין, אני חוזר על זה רגע בריצה, מדובר פה על שאלה של הסתברות, שאלה של הסתברות. בשאלת הסתברות, אני מחפש מה אני רוצה מתוך מה שיש לי. איזה אפשרות אני צריך מתוך כל מה שיש. וכדי לקבל סכום ששווה ל-30, בכל אחת מההטלות אני חייב לקבל 6. 6 בהטלה בקוביה,
6 בהטלה בקובייה, אין לי אופציות אחרות, רק 6 עוזר לי כדי להגיע ל-30. מספיק שבקובייה אחת קיבלתי פחות מ-6, זה כבר לא יהיה 30. ולכן בכל הטלה, אני רוצה אופציה אחת מתוך 6 קיימות. כמובן שבחישוב של הסתברויות מהסוג הזה, אנחנו מכפילים אותם, כן? יש לנו כאן רצף של מאורעות, אז אנחנו מכפילים את ההסתברות בכל מאורע ומאורע. ולכן התשובה יצאה לנו 1 חלקי 6 בחזקת 5. בסדר? 1 נחלק ל-6 בחזקת 5. אז שאלו פה יפה, 6 בחמישית זה לא 30. לא אמרתי שזה 30. שאלו מה ההסתברות להגיע ל-30. 6 כפול 5 זה 30. בסדר? 6 בהטלה הראשונה, 6 בשנייה, 6 בשלישית. מי שמרגיש קצת צורך לחזור על נושא ההסתברות, הרי זה מבורך, זה בדיוק הזמן. מכאן אנחנו ממשיכים לשאלה 9, שאותה אני פותר. בסדר? אתם יודעים מה? למה? בואו תפתרו את 9, את 10 אני אפתור. לא, תפתרו גם את 10. קחו 2 דקות לצמד שאלות חביבות. טוב, קדימה. 9 ו-10. יש לכם עוד כמה שניות לסיים. אוקיי, אז אנחנו בשאלה 9, מזהים שאלה מסוג גיאומטריה, זיהוי שלנו שטחים מושחרים, רואים את זה, מה סכום השטחים הקהיים, שאלה על סכום שטחים. באופן טבעי אני מבין את הנתונים שנתנו לי שזה הקוטר ואני מסמן את זה לעצמי, יש לי את הקוטר. אז אני אומר לעצמי, הנה, קוטר מפה לפה, זה קוטר, אני יודע שזה קוטר, מאחר ואם מדובר פה על ריבוע, אז יש לי כאן 90 מעלות. וזווית היקפית שהיא 90 מעלות, בעצם אומרת לי שהיא נשענת על קוטר. אז הנה קוטר. ומהקוטר באמת אומר אושרי, למי שלמד את המשפטים, אפשר להגיע לשטח הריבוע, שזה, מהאלכסון, סליחה, לא מהקוטר, מהאלכסון של הריבוע, שזה האלכסון, אפשר להגיע לשטח הריבוע. אז מהאלכסון הזה, שבעצם הקוטר למי שלא עקב, אנחנו בעצם ב-2 לפי הנתונים. אז אנחנו יכולים לעשות מכפלת האלכסונים, או מה שנקרא אלכסון בריבוע, זה שטח ריבוע, למי שלא זוכר את הנוסחה, זה דרך למצוא שטח ריבוע, אז 2 כפול 2, שזה 2 בריבוע, לחלק ל-2. והתשובה יצא 2, זה שטח הריבוע. מצד שני, יש לי את השטח הכהה, שהשטח הכהה הוא למעשה שטח המעגל. אז שטח המעגל בעניין הזה, אם הקוטר הוא 2, אז הרדיוס הוא 1. אז זה היה הריבוע, מצאתי. עכשיו אני אמצא מעגל, ואז אני אחסר ביניהם. טוב, אז מעגל יצא לי 1 בריבוע, שזה הרדיוס, כפול פאי. ואם אתה רוצה מעגל פחות ריבוע, אז קיבלת פאי פחות 2, והתשובה הנכונה היא 2. בסדר? עכשיו, אני תמיד אומר, למי שזוכר ככה דרך השיעור הזה, שיש, צריך להתחיל תמיד ממשהו, אז כאן פתרתי את זה עד הסוף. אז הבנו איך פתרתי את זה, אחלה, מצאתי את שטח המעגל, אם הקוטר הוא 2, אז הרדיוס הוא 1, זה מה שהיה לנו. אז עושים את המעגל פחות הריבוע, יש לי את כל המעגל, רוצה להעיף את הריבוע. אוקיי, מצד שני מצאתי את השטח של הריבוע דרך מכפלת האלכסונים, זה היה לי ממש רמז שקוף. אבל אני לימדתי וגם הראיתי את זה לאורך הדרך כמה פעמים, שבשאלות מהסוג הזה, הנה, אמרתם יפה, צריך לייצר תבנית. וכאן החבר'ה שייצרו תבנית לכאורה קצת נתקעו. אני אומר לכאורה, שימו לב למה. כי מי שעשה לעצמו תבנית, עכשיו תרשו לי למחוק את הדרך המלאה, מי שעשה לעצמו תבנית יצר לעצמו מעגל פחות ריבוע. שזה אומר פאי פחות משהו. אז באמת הכל מתאים.
פאי פחות משהו במקרה הזה, אז אני חייב ללכת לפתור את השאלה. השאלה שלי, האם אתם מסכימים שאני חייב לפתור את השאלה, או שאני, כמו שהבטחתי, תמיד יכול לפסול לפחות שתי תשובות? מי חושב שאני יכול לפסול פה שתי תשובות ולמה? אז במהירות, בבהירות, כשאני זורק את התשובה, אז אני אעזור לכם. אני יכול לפסול את 3 ואת 4, כי על מנת שאני אקבל שטח כזה, שהוא 2 פאי, הייתי צריך לקבל רדיוס שהוא בעצם שורש של משהו. הרי כל הרעיון בשטח של המעגל זה שאתה מעלה את הרדיוס בריבוע. וכאן אני רואה שהרדיוס זה בעצם מספר שלם. אין דרך שאני אגיע לשתיים אחרי שהעליתי בריבוע. ולכן התשובות האלה לא אפשריות. מה גם שמי שרואה את ההפרש בין התשובות ויש לו קצת אינטואיציה מרחבית, גם יכל לפסול אותה. פה אני אגיד עוד משהו בחצי קרצה שאני לא הולך להסביר. גם ככה, בלי לפתור שום דבר, יכולנו לזהות שמדובר בתשובה מספר 2, כי באומדן היינו מזהים שבתשובה אחת תחסירו רק שליש, בקירוב. מה שלא נראה הגיוני, כי מדובר פה על הרבה יותר, ולכן התשובה היא בכל זאת 2. אבל מה שהיה חשוב שתבינו, פתרנו את זה בדרך מלאה, אבל תמיד אפשר לפסול שתי תשובות דרך התבנית. מכאן המשכתי לשאלה 10, עכשיו תחזיקו חזק כי אני מגביר טיפת הקצב, עברנו לשאלה 10, וסיפרו לי שדנה הכינה פשטידה, דנה זה השם של אשתי, זו שאלה לכבודה, שאלה גם 10, כי היא 10, סתם, היא לא שומעת, אז זה לא משנה. אז דנה הכינה פשטידה בתבנית מלבנית, היא חתכה 4 חתכים מקבילים לאורך, ו6 חתכים מקבילים לרוחב, כמה חתיכות התקבלו? 24, פשוט, 6 כפול 4, 24, נכון? זו התשובה. אז לא להיחפז בשאלות מהסוג הזה שמופיעות בשאלה 10. אנחנו מסיימים חצי פרק, להיות רגועים. רגועים מאוד, בוא נשמור על כבוד, כן, אמיר? אנחנו נהיה רגועים, ואנחנו מצד שני נרשום את זה בצורה מסודרת. איך נרשום את זה? ככה. אנחנו נבדוק. בגיאומטריה כמו בגיאומטריה, אנחנו מסרטטים את מה שביקשו. אז אנחנו נסרטט 4 חתכים לאורך. הנה, יש לנו 4 חתכים לאורך, נסרטט לנו, זה 1, כן, זה 2, זה 3, כן, לא משנה שזה לא כזה ישר, זה כמו בפשטידה אמיתית, זה 4. בסדר? השאלה, כמה חלקים יצאו? בוא נספור, בוא נספור לנו אותם. יצא לנו 1, 2, 3, 4, 5. מספר החתכים, בדיוק כמו בעיקרון החנוכיה שלמדנו בעוד כלליות. אם אתה אומר לי חתכים, יש 4 חתכים, אז יש 5 חלקים. אותו דבר קורה בצד השני. ניקח לנו איזשהו צבע אחר, ונגיד לעצמנו, אם יש 6 חתכים, יש 6 חתכים בכיוון הזה, אז יש לנו 1, יש לנו 2, יש לנו 3, 4, 5, ו-6. ואם תספרו יפה, ואם תספרו יפה, תגלו שיש כאן כמה חלקים, 7 חלקים, נכון? בחלק הזה יש לנו לצורך העניין 7 חלקים. כן? בדיוק באותו אופן, 6 חתכים, 7 חלקים, 4 חתכים, 5 חלקים. אז סך הכל כמה קוביות כאלה של פשטידה קיבלנו, 7 כפול 5, והתשובה הנכונה היא 35. זו התשובה, לא להתבלבל פה עם ה-24 המרגיז הזה, וככה אנחנו מגיעים לתשובה הנכונה. אז מי ש... נתן לעצמו כפה במצח, כי זה טעות כפה למי שטעה, להיזהר עם זה בשאלות מהסוג הזה. מפה אנחנו ממשיכים לשאלה 11, שאותה אני פותר. שימו לב לצורך העניין, ב-X, Y ו-Z, שהם מספרים ראשוניים הגדולים מ-2, מה אני יכול לומר על זה? ממש, ממש בדיוק כמו שלמדנו בשיעור תכונות מספרים, שאלה בתכונות מספרים, בחלק השני, אתה אומר לי מספרים ראשוניים שגדולים מ-2, ישר אומר לי אוטומטית מספרים מזוגים. חייב להיות מזוגים. כי אם אתה בקבוצת הראשונים, יש רק זוגי אחד, זה 2. הוצאת אותו, זה גדול מ-2, אבל זה רק איזוגים. אז אני לא יודע מי זה X, ואני לא יודע מי זה Y, ואני לא יודע מי זה Z. אני רק יודע שזה מכפלה איזוגית. מכפלה איזוגית, זה מה שאני יודע, שכל הביטוי הזה פה הוא איזוגי. עכשיו, מי שרוצה להציב מוזמן, בוודאי, בוודאי שאפשר להציב פה. שאלה מה נכון בהכרח, אז אני מציב. אבל תראו כמה שהשאלה פשוטה, ממש לפי העקרונות. ואם קיבלת מספר איזוגי, והוספת לו מספר איזוגי, הוספת לו. אז מי זוכר מה קורה שאני מחבר אי-זוגי ואי-זוגי? מי זוכר? מקבלים מספר זוגי. וזה חייב לקרות, זה כלל ברזל שלמדנו בשיעור תכונות מספרים חלק 2. ולכן התשובה הנכונה באופן די פשוט, כמו שאלה מתנה למי שלמד כמו שצריך את החלק הזה, היא תשובה מספר 2. בסדר?
ומפה אנחנו ממשיכים הלאה. יופי. מי שלא זוכר, עוד היה אומרת, תחברו איזוגי ואיזוגי, תראו איך זה קורה. ואנחנו בריצה נותנים לכם הזדמנות לפתור את שאלה 12, נותן לכם 40 שניות לשאלה, תנסו רגע לקבל אינטואיציה, ואז אני פותר. יש שאלות ממוצע למי ששואל, אנחנו רואים שאלות ממוצע, כי יש לנו את הזיהוי, תוך כדי אתם שואלים אני עונה, יש לנו את הזיהוי של המילה ממוצע. לא רק שזה שאלות ממוצע, זה ממוצע פשוט, שלושה מספרים, לא מספרים לנו על איזשהו משהו מורכב, אתם כבר ישר יודעים מה לעשות. אז אני מפה ממשיך את גיא, גיא אומר משהו מאוד יפה, תשמע, איזה שאלה זו, אז אנחנו עונים, ממוצע. איזה זה ממוצע? ממוצע משוקלל, יש כאן קבוצות בגדלים שונים, יש כאן שינוי? לא. הסיווג הוא ממוצע פשוט. בממוצע פשוט יש רק דבר אחד שאתה יודע לעשות. נוסחת הממוצע הפשוט. זה מה שאתה יודע. נוסחת הממוצע הפשוט. אז תציב לעצמך, גם בשאלה שנראית מפחידה. אתה אומר, תראה, יש לי שלושה מספרים. המספר הראשון הוא L. המספר השני הוא M. ועוד מספר אחד, שאני לא יודע מי זה, אני אקרא לו פיץ פיץ. סתם מספר, יצור, חביב, לא יודע מי זה, קראו לו X, קראו לו Y, קראו לו מה שבא לכם, אני קורא לו פיץ פיץ. אם תחלק את הממוצע בשלוש, זה הממוצע שלהם. תקבל L כפול M כפול N. זה מה שתקבל. תחבר אותם, חלק בשלוש, זה ממוצע פשוט. תקבל L, L כפול M כפול N. כאן ניסו לבלבל אתכם, מה ש... זה לא רגיל שמצב כזה קורה. לכן הצבת מספרים הייתה פה סופר בעייתית, כי אתם מחפשים את המספר השלישי, אתם לא יכולים להחליט מי הוא. טוב, בסדר, הבנתי. אז מכאן אני בא ואומר, איך אני מגיע לפיץ-פיץ הזה? אני אצבע לכם אותו, שתזהו שזה פיץ-פיץ, כי הוא לא החבר של השניים הקודמים. אותו אנחנו לא מכירים, זה פיץ-פיץ. זה מספר שאותו אני מחפש. מה שאני יכול לעשות זה להעביר אגפים. זה כל מה שאני יודע, להעביר אגפים ולראות מה קורה. מי שעל הדרך כבר מזהה שחייבים להכפיל בשלוש, וחייב להופיע בתשובה שלוש אל אמן, כן, אז יודע שהתשובה היא 4 בלי לפתור עד הסוף, אבל אני אפתור עד הסוף. אז אנחנו נרשום לעצמנו, בוא נכפיל את כל המשוואה. בוא נכפיל את כל המשוואה בשלוש. ונקבל L ועוד M ועוד פיץ פיץ, שתכף אני אצבע לכם אותו, שווה לשלוש L כפול M כפול N. נכון? זה מה שאנחנו יודעים. עד פה, וזה הפיץ פץ שלנו. הנה הוא כאן. מה שעכשיו צריך לעשות זה להעביר אגפים, אז בואו תעזרו לי להעביר אגפים, נעביר את ה-M לצד הזה ואת ה-L לצד הזה, כדי שנשאר רק עם פיץ-פץ כזה. טוב, אז אנחנו נשאר עם פיץ-פץ, פיץ-פץ, הנה הוא, והוא שווה ל-3 כפול L כפול M כפול N, מינוס, מינוס L ועוד M, העברתי אותם ביחד, או אם תרצו לחוד, מינוס L מינוס M, שזה בדיוק כמו מה שכתוב פה בסוגריים, כן, וקיבלתי את הפיץ-פץ הזה שלי, הנה הוא מופיע פה, זה המספר השלישי, נכון, מכוער, נכון, מגיל, אבל מבחינת כיוון של איך לעבוד, שאלת שאלה בממוצע, זיהיתי אותה, שאלת ממוצע מסוג פשוט, אני מכיר רק נוסחה, זה כל מה שאני מכיר, אז קצת עבודה אלגברית וסגרתי את זה, בסדר? וזה מה שיוצא לי בתשובה, מי שזיהה מראש, אני נותן פה שוב פעם את הטיפ שאמרתי קודם, שחייב להיות שלוש אלמן, כמו שהם כתוב כאן, יש רק תשובה אחת שמתחילה בנוסח הזה, וזו תשובה 4. אם מספיק ביטחון, סימנתם את זה כבר בשלב הזה. אז כל הכבוד, כל הכבוד, כל הכבוד, כל הכבוד. ואני המשכתי. טוב, עכשיו פה שאלה מדהימה. פה אני לא מרשה לטעות. שאלה בגיאומטריה, שאני רוצה פה ריכוז מלא, נותן לכם דקה וחצי, לשאלות 13 ו-14. מי שמספיק רק את 13 גם בסדר. בהצלחה.
יופי. אז אני ב-13, בסדר? המשולשים ABC ו-ECD הם שווה שוקיים, כפי שמצוין. אני אוהב לסמן את זה לעצמי, אגב, אני ממש ככה אתן לעצמי פס קטן פה, פס קטן פה. אלה משולשים שווה שוקיים. והם בעלי גבעים שווים. טוב, ניתן לראות שהם בעלי גבעים שווים, מה שגם אומר לי אם הגבעים האלה שווים, ויש שם 90 מעלות, מדובר על איזשהו מלבן כזה. ואז אומרים לי ששטח המלבן AFGE, מה שנמצא באמצע, הוא 1. טוב, תכף אני ארשום את זה, אני רק רוצה שנייה להבין מה אני רואה. אני רואה שכל המלבן AFGE הוא 1. אני מבין שיש לי גבעים שמחלקים את המשולשים שווי השוקיים באופן מסוים, שזה אמור קצת לעזור לי, ולפני כן אני אעביר איזושהי בניית עזר שאולי תיתן לי קצת כיוון טיפ-טיפה על מה שאנחנו רואים בדבר הזה. זו הבניית עזר שבחרתי להעביר. קו שיוצא מ-C ויוצר 90 מעלות עם AE. ככה שבעצם קיבלנו משולשים חופפים, כן? קיבלנו משולשים חופפים בשני חלקים שונים, המשולש הצהוב הזה, עם המשולש הצהוב הזה, אלה משולשים חופפים, והמשולש הסגלגל הזה, רגע, נבחר צבע אחר, הקטמטם, לא, נבחר משהו יפה, הירקרק הזה, חופף למשולש הזה. למה? כי יש להם 90 מעלות, ויש להם זוויות מתחלפות אם תרצו, ויש להם צלע משותפת, תעשו את זה איך שבא לכם, גם ממש קל לראות את זה, אלה שטחים שווים. עכשיו אני רואה שהשטחים האלה, ארבעת השטחים שציינתי, כולם ביחד, אני בכוונה ארשום את זה בצבע כשהוא כזה קצת דאוי, שווים לאחד. כל ארבעת השטחים, כל המלבן, כל המלבן הוא אחד. ואז אני שם לב, אתם שואלים פה על שטח הטרפז כמו שראיתם, אני שם לב שגם אם אני מסתכל על המשולשים שווי השוקיים שלא ממש התעסקתי בנתון שלהם, אני יכול לראות בצורה די פשוטה שכמו שהמשולש ECG הוא בעצם חופף למשולש הנוסף הזה שיצא לנו פה דרך הבניית עזר שלי, הוא גם חופף למשולש הזה. מה לעשות? זה משולש שווי שוקיים עם גובה. כן? עם גובה. וכאן, בצד השני, באותו אופן, המשולש שווי השוקיים A, B, C, גם יוצר פה שני משולשים חופפים. הנה, גם הוא חופף לו. ואז קיבלנו שאומנם השטח של שני הירוקים, אני אקיף לכם אותו, השטח של שני הירוקים ושני הצהובים ביחד שווה לאחד, השטח הזה, אבל אני רואה שאם אני אוסיף עוד אחד שהוא צהוב ועוד אחד שהוא ירוק, אני אקבל את כל השטח. זה לכאורה להכפיל פי 1.5 את מה שיש לי. יש לי שניים צהובים ושניים ירוקים, ואני רוצה שלושה צהובים ושלושה ירוקים. זה בעצם להכפיל ב-1.5, ולכן השטח יהיה 1 כפול 1.5. נרשום את זה. קיבלנו פי 1.5 מהמלבן, אז 1 כפול 1.5. זו כבר לא שאלה כל כך קלה, שאלה 13 בכל זאת, יש לה קצת כבוד. אז 1 כפול 1.5, הגענו ל-1.5. שימו לב לחשיבות של בניית העזר, כמה שהיא עוזרת במצב כזה. עכשיו תשאלו מה הנחה אותי. מה שהנחה אותי שהייתי חייב לקשר את המלבן הזה, או את המשולש המוזר שנוצר באמצע המלבן, עם הנתונים של המשולשים שווי השוקיים. הדרך היחידה שלי לעשות את זה, למצוא איזשהו נתון מקשר. בסדר? אז בקצרה מה שהיה לנו פה, אמרנו שיש לנו פה משולש שווי שוקיים צהוב מימין, וכשאני מוריד את בניית העזר, אז נוצר משולש חופף לחצי מהמשולש הזה. זאת אומרת, אם אני אחליט לקרוא לנקודה הזאת O, אז המשולש COE חופף ל-ECG, והוא גם חופף ל-EGD דרך זה שהוא שווה שוקיים. מצד שני אותו דבר, OAC חופף ל-ACF, ובגלל שהוא שווה שוקיים, הוא גם חופף ל-AFB. ואז קיבלנו בעצם שניים ירוקים ושניים צהובים שווים לאחד לפי הנתון, ואני רוצה שלושה צהובים ושלושה ירוקים, זה פי 1.5 ממה שהיה לי. ולכן הכפלתי ב-1.5 את השטח שנתנו לי. קיבלתי 1.5. בסדר? זה דבר שצריך קצת להתאמן עליו ולנסות לזהות אותו. טוב, מפה אני ממשיך לשאלה 14, שקצת החזירה את הזמן העבוד בגלל שאלה 13. איך הייתה? הייתה ככה. סך הכל, בוא תעשה צמצומיישן כליל, תעיף את ה-A. תעיף את ה-A שנמצא גם פה וגם פה, מותר לך. ואתה יכול להגיד שאם תזיז את ה-B לצד השני, אז תקבל 2B, כן, בצד ימין, גדול מ-0. אז B גדול מ-0. אם פעמיים B גדול מ-0, כן, תעיפו את ה-2, חלקו ב-2.
תחלקו את כל הדבר הזה בשתיים, תקבלו שווי גדול מאפס. שאלה ככה, מהמותן. שאלה באי שוויונים די פשוטה. מה שאלה נגיד מאוד יפה, ומפה אני ממשיך הלאה, שאלה 15 היא שאלה בעיניי מדהימה, לא פחות ממדהימה. אז מי שככה לא יסתדר עם 14, לחזור טיפה על אי שוויונים, סך הכל העברתי אגפים וצמצמתי. אלגברה הכי פשוטה שיכולה להיות. צמצמתי את A, אני אחזור בכל זאת, למרות שאני לא אוהב ניסוחים מהסוג הזה, אבל הנה, פסלתי את A והזזתי את B לצד השני. קיבלתי B ועוד B, שזה 2B, גדול מ-0. זה כל ההסבר, זו כל השאלה. כן? זו כל השאלה. מי שחלוט פה צריך להתעורר, המבחן עד 3 שבועות. אנחנו עבדנו פה קשה במשך חודשיים. אז באמת, אחרי שאני אצמצם ב-2 את שני האגפים, אז B גדול מ-0. זה כל הסיפור. יופי, מעולה. אז מכאן אנחנו יכולים באמת לומר ש-B גדול מ-0. בסדר? זה הכל. טוב. ממשיך הלאה. 15 הייתה שאלה מדהימה, אתן לכם רגע לפתור אותה. אוקיי, בסדר גמור. אז באמת שאלה 15 למי שתוהה היא חצי אלגברה, חצי תכונות מספרים. זה קצת קשה לענות על השאלה הזו, אלא אם כן אתה מבצע איזשהו תהליך קצת מרגיז, ומבצע לכאורה עומדן, בסדר? אז אני אפילו לא הולך על כיוון כלל המתיחה, למרות שזה מעולה פה, יאיר, מה שאתה אומר זה נהדר. אבל אני אומר משהו מסוג אחר, אוקיי? אני אומר משהו מסוג אחר. מבחינתי, בגלל שהשאלה שואלת בקירוב, היא ממש מדגישה את המילה בקירוב, אז אני מתייחס אליה בקירוב. זאת אומרת, אני מסתכל שנייה על המונה ועל המחנה, אני לא הולך להבין איך אני יכול לצמצם את הסיפור הזה. נראה לי סופר מורכב. אבל אני כן בא לי לרשום במקום 1995, 1996. זה מה שבא לי. כי זה די קרוב לזה. כן? לצורך העניין. ובגלל שהעליתי, וכאן יש לי למטה 1996, ובגלל שהעליתי את 1995, אז אני יודע שהתשובה שלי צריכה להיות קצת יותר קטנה ממה שאני הולך לקבל. אמרו בקרוב, אז אני אשתמש בזה. אז אני אעיף את ה-1996, יצא לי 1997. אבל הרי זה לא 1996 אמיתי, זה אני העליתי אותו, אז אני מוריד חזרה קצת בתשובה, הכי קרוב שקיבלתי זה 1996, ואז שאלה שנחשבת סופר קשה, אני יכול לפתור די בקלות. בסדר? אני בעצם מחליף איזשהו מספר ומגיע למה שהייתי צריך. יופי. כן, עשיתי מניפולציה. זה מה שאני חושב שיכל לעזור לכם פה. כן, יש פה, אפשר להתייחס לזה כמו מתיחה, לכאורה להגיד 1996 כפול 1996, אבל קצת מתחת, אם את רוצה את כללה מתיחה בתכונות מספרים. כאילו במונה, במונה אפשר להגיד 1996 כפול 1996, אבל טיפה ללמטה. צמצמנו ויצא לנו 1996 בקירוב. בסדר? מעולה. יופי, כל הכבוד לכל מי שזיהה. אז אנחנו ממשיכים. בבקשה, בואו תפתרו את שאלה 17. בסדר? אני אפתור את 16 עוד שנייה. שאלה 17, בהצלחה. שאלה אלגברית, שאלה טכנית. אני רוצה שתחזיקו מעמד ממש עוד קצת, יש לנו, אנחנו בסוף הפרק, ועוד מעט תיעוד יבוא ככה לדבר איתכם, להרגיע אתכם. אתם תשמעו את כל מה שאתם צריכים לשמוע.
טוב, אז בואו נראה את 17, ואז אני אעשה את 16, אני אחליף אותם טיפה, אבל 17, אז קודם כל מספרים לי ש-A שונה ממינוס B, אז למי מכם שרצה לשיטה של הצבא, שלפעמים זה מתבקש, אז אחלה, פשוט בטח היה לכם קשה, כי אני חייב להגיד שיש פה המון מלכודות, יש פה המון מלכודות בצבא, ומי שלמשל הציב 0 ב-A או 2 ב-B, נתקל פה עם שתי תשובות נכונות, והיה צריך להציב שוב פעם שנייה. מי שלמשל הלך על הצוות פחות טריוויאליות, כמו נגיד A שווה ל-0 ו-B שווה לחצי, הצליח לפתור בהצבה אחת. ממש הלך נגד מה שאנחנו רגילים להציב, בכל זאת שאלה 17, אז באמת יכל לפתור את זה על המכה הראשונה. אבל כן, המרכז הארצי הכין את המצב להצבות הרגילות, ל-0-1, עם יותר מתשובה אחת נכונה. טוב, אז אני רוצה אבל לפתור את זה לא בהצבה, כי זו שאלה טכנית, אני רוצה להראות לכם איך הייתי פותר את זה בצורה עם אלגברה, בצורה הכי נכונה שאני יכול לעשות, אז יש פה שאלה אלגברית שמכילה כפל מקוצר, מעולה, וזה מה שאני הולך לעשות. אז אני רושם לעצמי נדב מכנה משותף A פלוס B בריבוע. זה המכנה המשותף, וככל שנעשה את זה מהר יותר, ככה נצליח בכל זאת סוף הפרק, כן? אז כאן אני צריך להכפיל ב-A פלוס B בריבוע, ואת המכנה, את השבר השני ב-1. טוב, אז קיבלתי A פלוס B בריבוע, שברשותכם אני, אתם יודעים מה, אני לא אעשה לכם כדי לא לבלבל, אני אפתור את זה בכמה שלבים, אז אני רושם A פלוס B בריבוע, זה מה שקיבלתי במקום כפול 1, מינוס נרשום A בריבוע, פלוס, בואו נפתח כבר סוגריים על הדרך בכל המונה שיש לנו פה, 2AB, זה החלק הזה, מינוס A, עכשיו אני פה, מינוס A, עכשיו שימו לב שכל זה בסוגריים, נכון? המינוס מבחוץ פה, מינוס A, פלוס B בריבוע, מינוס B. זה בעצם כפול 1, כפול 1 במה שיש לנו שם, וכל זה עם אותו מכנה משותף שיש לנו, לכן הוא נקרא מכנה משותף. A פלוס B בריבוע. באמת מה שאפשר לעשות זה לפתוח את הכפל המקוצר ולקבל A בריבוע פלוס 2AB לפי נוסחת הכפל המקוצר הראשונה פלוס B בריבוע. זו ממש הנוסחה. A פלוס B בריבוע זה ממש זה. מינוס, עכשיו אני מתחיל לפתור את מה שכתוב כאן, מינוס A בריבוע, אני מחליף סימן, מינוס 2AB, כי זה מינוס כפול 2AB, מינוס כפול מינוס זה פלוס, אז פלוס A, מינוס כפול פלוס זה מינוס b בריבוע, ומינוס כפול מינוס זה פלוס b. כל זה עם אותו מכנה שאמרתי. a פלוס b בריבוע. עכשיו אני צריך בעצם לראות מה מצטמצם, אז אני רואה שמינוס a בריבוע הולך עם a בריבוע, ומינוס b בריבוע הולך עם b בריבוע. 2ab הולך עם מינוס 2ab. כמעט הכל הצטמצם. מה שנשאר לי זה a פלוס b במונה, ולמטה a פלוס b בריבוע, שברשותכם אני ארשום את זה a פלוס b כפול a פלוס b, שזה a פלוס b בריבוע. ואז באמת ניתן לצמצם את a פלוס b עם a פלוס b, ונשארנו עם 1 לחלק ל-a פלוס b. סלחו לי על איפה שכתבתי את זה. אז 1 חלקי a פלוס b זה תשובה מספר 4. וזו דרך טכנית, זאת אומרת, מי שהלך על הטכניקה, אולי לקח לו 40 שניות, אולי 50 שניות אם היה לו את הזמן, אבל הוא בהכרח הצליח את התשובה, אם הוא זכר את נוסחת הכפל המקוצר השנייה. בהחלט, בהחלט לוקח זמן. לא אומר שלא, אבל זו השאלה, שאלה שבודקת טכניקה, וצריך צריך לתת לשאלה את מה שבעצם מנסים לבדוק אותי לגביו. ושוב, הצבא, אם זיהיתם את הצבא הנכונה, אז פגעתם, אבל מי שלא זיהה את הצבא, תבדקו אותי אחר כך בבית. אתם תראו שזה לוקח הרבה זמן. בסדר? זהו, וזה היכולת האלגברית שאני דורש מכם לקראת המבחן. זה בגדול. אז מה שהיה לנו פה זה לזהות מכנה משותף, ואז הכפלנו את 1 ב-A פלוס B בריבוע, ואת כל המונה הכפלנו ב-1, ומה שיצא זה שפתחנו סוגריים ורשמנו למטה את המכנה המשותף שלנו, צמצמנו את מה שהיה אפשר, ואת השורה האחרונה אני אחזור עליה אם היא לא הייתה ברורה. אוקיי? אז מה שהיה בשורה האחרונה, כי אני רואה פה כמה שאלות בנושא הזה, אז אחרי שצמצמתי, אני ארשום לכם את זה בכחול, בטח תראו יותר טוב, אחרי שצמצמתי, קיבלתי A פלוס B במונה, קיבלתי A פלוס B במונה, ובמכנה קיבלתי A פלוס B בריבוע. אז אני רשמתי את זה כדי שיהיה לכם קל להבין את השלב הבא, A פלוס B כפול A פלוס B, כי זה A פלוס B בריבוע. ואני יכול לצמצם את אחד מהמונה עם אחד מהמכנה.
יכול לצמצם. מה שזה משאיר אותי זה עם תשובה 4. זה משאיר אותי עם 1 במונה, כי לא נשאר שם כלום, ובמחנה עם A פלוס B. בסדר? זה היה החלק האחרון. זה ככה מהבחינה הזו. טוב, let's go. מחקתי את זה, בהצלחה לכולם. פשוט צריך להיזהר ולעשות את זה בסבלנות, כי המכשול פה הוא למי שטועה בדרך. מי שטועה פה עם המינוס, צריך לשים לב שהכל פה בסוגריים. זרקתי את זה ככה במהירות, אבל זה חלק קריטי בשאלה. מכאן אנחנו ממשיכים ל-16 כמו שהבטחתי. אני אקריא את השאלה, מתן עולה במדרגות, הוא מתחיל לעלות בקצב של 27 מדרגות לדקה, בסוף כל דקה הוא מתעייף ומעט את עצמו, לשני שליש מהקצב הקודם. במשך כל דקה קצב העלייה הוא אותו קצב, קצב קבוע. אם מתן צריך להגיע למספר הזה של מדרגות, כמה תארך 65 מדרגות, כמה זמן ייקח לו? בואו נסמן לנו את זה, 65 זה מה שאני רוצה. בואו נראה איך זה נראה. אז קודם כל, למי שיש אינטואיציה טובה ומתחיל לעשות ככה בעל פה, זה נחמד. אני אראה לכם את הדרך, הרי זו שאלה שאני מזהה אותה כשאלת הספק, חד משמעי. אז אני מתחיל מהדקה הראשונה, הדקה השנייה והדקה השלישית במכה, כי נתתי מבט לתשובות, ורוב התשובות הן מעל 3. אז אנחנו ממש תכף מסיימים, בסדר? יש פה כמה חבר'ה ששואלים על הפסקה, אנחנו ממש כמה דקות מסיימים, ואז עוד ייתן לכם ככה כמה דברים מאוד חשובים לתקופה. תחזיקו מעמד עוד טיפ-טיפה. אז באמת רוב התשובות הן מעל 3, אז אני רץ קודם כל עד 3 במכה. דקה ראשונה, שנייה ושלישית. אז בדקה הראשונה, בואו נקרא לזה דקה 1, הוא עובד בקצב של 27 מדרגות לדקה, אז הקצב שלו הוא 27, זה הקצב, זה הקצב, ובפועל הוא עלה, מבחינת העבודה שלו, הוא עלה 27 מדרגות. בדקה השנייה, הקצב שלו יורד, הוא נהיה שני שליש מהקודם, אז זה 27 כפול שני שליש, זה הקצב הקודם. 27 כפול שני שליש, תצמצמו 27 עם 3, זה 9 כפול 2, יוצא 18, זה אני כבר משאיר לכם לעשות. אז בפועל הוא עלה 18. אני אחשב גם את הדקה השלישית, ואני אומר, בדקה השלישית זה בעצם שני שליש מ-18 מהקצב הקודם. אז 18 כפול שני שליש. 18 כפול שני שליש זה 12. עד עכשיו אני סוכם את מה שיצא, קיבלתי 50 ו... בוא נראה 30, 57. חסרים לו עוד 8 מדרגות. אז אני בודק את הדקה הרביעית, נראה מה יוצא עם זה. דקה מספר 4, נראה מה קורה בדקה מספר 4. הקצב קודם היה 12, אז זה 12 כפול שני שליש. שזה בעצם 8, זה בדיוק מה שהיה חסר לו. אז אם אני אוסיף ל-57 שהוא הרוויח בשלושת הדקות הראשונות את ה-8 מהדקה הרביעית, הוא יגיע ל-65. מה שאומר שהתשובה הנכונה היא תשובה מספר 4. עכשיו פה אני אגיד לכם, איך ידעתי לגשת, זה שאלה של תהליך בהספק ותנועה, אין דרך יותר קצרה. זה הדרך הכי קצרה שיש, זה חלק מהעניין. השאלה, חלק מהשאלות יכולנו לקצר אותם כמו 15 לרמת ה-10 שניות, וחלק דורשות את הדקה. אבל איך ידעתי לגשת ישירות לשלוש דקות? זה מה שצריך להטריף אתכם. תגידו, איך הוא ידע להגיע ישר לשלוש? למה לא לשתיים? למה לא לדקה? למה לא לשש דקות? כי אתה מסתכל על התשובות, ואני שם לב שרוב התשובות הן מעל 3. אני חייב לנהל דיאלוג עם התשובות. בלי זה יהיה לי מאוד קשה לקבל החלטות נכונות. בסדר? טוב, מעולה. אני ממשיך לשאלות. חבר'ה, זה כבר פה שאלות מאוד קשות. בואו נדבר על זה שנייה. שאלות סופר קריטיות. קשות. מה העניין? זה, צריך לתפוס את זה. שאלות מאוד מאוד קשות. אם אנחנו מצליחים לראות מעולה, אם לא צריך לעבוד על זה כדי שנגיע לשם. הלאה, 18, בוא נראה. גיא בנה מנסרה שהבסיסים שלה הם מצולעים עם אין צלעות, ומאיה בנתה מנסרה, למי שככה מדמיין מנסרה, עם מצולעים בעלי אין פלוס אחת צלעות. אז מנסרה, בסיס או רצפה ותקרה שהם אותו דבר, ופאות מלבניות. ושואלים מה ההפרש בין מספר המקצועות במנסרה למספר של גיא לעומת מאיה. אז אני יכול לעשות את זה בשתי אופציות. תתחיל עכשיו לבנות פה מנסרות, זה נראה לי קצת מורכב. אבל אני יכול לחשוב על זה רגע בצורה, התשובה ב-16, סימנו אותה, הייתה תשובה 4. אז אני מסמן רגע ב-18, אני רוצה רגע להבין. אם הייתה לי מנסרה עם בסיס משולש, שזה נמצא למטה, ועם בסיס משולש למעלה, אז אני אומר, טוב, אני מבין שיש כאן כמות מסוימת של... מקצועות, בסדר? אבל אם אני אהפוך את זה, ואני אפתח פה, במקום לעשות את השלוש צלעות, אני אוסיף עוד אחת. אוסיף עוד אחת, כן? הנה. ובמקום לעשות את השלוש צלעות למטה, אני אוסיף עוד אחת. אוסיף עוד אחת.
והראיה לי כבקובים כאלה לשלוש מהצלעות. זאת אומרת, יכולתי לחבר את הקודקוד הזה עם הקודקוד הזה, יכולתי לחבר את הקודקוד הזה עם הקודקוד הזה, נגיד זה הקו השני, 1, 2, 3, ועוד קודקוד אחד זה הקו השלישי. אבל חסר לי עוד קו. עוד קו שאני אחבר מהקודקוד החדש הזה לקודקוד החדש הזה. זאת אומרת, יש לי את שני המקצועות הנוספים לכאורה, ועוד אחד מהם שלא מופיע פה בצורה כזו, של קו אנכי. וזה אתם צריכים לחשוב על זה, זו שאלה בעיניי הכי קשה פה בפרק, כי היא דורשת המון ראייה מרחבית ודמיון. אחרת אין לנו כל כך דרך לפתור אותה. אז התוספת היא בעצם צלע ועוד צלע ועוד צלע. זאת אומרת, הצלע הנוספת מעל המנסרה הקודמת, מעל הבסיס הקודם, פעמיים, גם למטה, גם למעלה. אם הייתה לי מנסרה מחומשת, אז היא הופכת למנסרה של משושה, אז עוד צלע למטה ועוד צלע למעלה, ועוד אחד מקצוע כזה שהוא אנכי, עוד צלע כזו אנכית. אז זה תמיד פלוס שלוש. בסדר? וזו שאלה באמת, בעיניי, מאוד מאוד קשה. מאוד קשה, כי קשה באמת לראות את זה. קשה באמת לראות את זה, התשובה הנכונה היא שלוש. עכשיו, אני רוצה שתפתרו בעצמכם את שאלה 19. גם אנחנו בשאלות הסופר מתקדמות של הפרק. תנסו רגע לעשות את שאלה 19, שאלה בגיאומטריה. אחר כך, מי שמספיק לעשות גם את 20, אז זאת תהיה השאלה האחרונה. אני אתן לכם לטובת הסיפור הזה שתי דקות. גם ל-19 וגם ל-20, ואני פותר את שתיהן. שאלה מאוד מאוד יפה. אוקיי, בואו נראה. בסרטוט שלפניכם ABCD ו-AEFG, גם הגדול וגם הקטן הם ריבועים, זה מאוד חשוב לשים לב שהם ריבועים, מגדירים לי את זה, אז אני מסמן את זה לעצמי, אני בהחלט אמרח על זה איזשהו קו כזה עם היפרון שלי, או מה שיש לי ביד באותו רגע. שטח הריבוע הקטן שווה לחצי משטח הריבוע הגדול. ורוצים את היחס בין ההיקפים. אז הדרך הארוכה היא לנסות להבין מה הם גדלי הצלעות ולפי זה לעבוד. אבל רוצים את ההיקף של הריבוע, לעומת ההיקף של הצורה הכהה. אבל סתם, ההיקף של הצורה הכהה זה סתם כאילו לעצבן. כי ההיקף של הצורה הכהה זה בדיוק ההיקף של הריבוע הגדול. הרי BC לצורך העניין, BC לצורך העניין, כן, זה למשל, מפה לפה, בדיוק כמו, כמו AD, זה בדיוק אותו גודל. ו-DC למשל, שהוא גם חלק מההיקף של הצורה הכהה, הוא בדיוק כמו AB. אז זה יחס בין הריבוע, היקף של הקטן להיקף של הגדול. זה מה שאני מחפש, היקף קטן להיקף גדול. אז אני רושם לעצמי נדב, הכוונה פה להיקף ריבוע גדול. זה מה שאתה צריך. היקף הריבוע הקטן להיקף הריבוע הגדול. מפה אני יכול להגיד ככה. אני מבחינתי, זה שביקשתם את היקף של הצורה הכהה למי שלא הבין, זה בעצם מבחינתי DC שהוא חלק מההיקף הוא בדיוק כמו AB. ו-BC הוא בדיוק כמו AD, אז זה כמו לבקש את ההיקף הזה של הכל. בדיוק אותו היקף, תחשבו על זה קצת. אחרי שהבנתי שמדובר על היקף ריבוע קטן והיקף ריבוע גדול, אני זוכר משפט שקשור לדמיון צורות. אני יודע משהו על דמיון צורות. אני אגיד לכם מה אני יודע. אני יודע שיחס קווי בריבוע שווה ליחס שטחים. זה מה שאני יודע. ואני, סיפרו לי מהו יחס השטחים. יחס השטחים, נאמר פה, הוא חצי. זה יחס השטחים. זאת אומרת, כאן היה איזה יחס, נגיד 1 חלקי X, לא מכיר אותו, שהעליתי בריבוע וקיבלתי 1 ל-2. אז אתם שואלים לגבי אותו יחס קווי, כי הרי היקף זה יחס בין קווים. לא משנה אם ביקשת צלע או את כל הצלעות. זה יחס של ההיקף, יחס של הקווים.
ולכן, מבחינתי, ברגע שהבנתי שהיחס של השטחים הוא חצי, אז אומרת הודעה יפה, תעשה שורש. אם תעשה שורש לחצי, תדע מה היחס של הקווים. הרי היקף זה קווים, שוב אני חוזר. ולכן התשובה היא צריכה להיות שורש של 1 לחלק ל-2. זאת אומרת, אתה מחפש שורש 1 לחלק ל-2. עכשיו, מה זה שורש 1 לחלק ל-2 מבחינת התשובות פה? תשובה מספר 1. ושוב, זו שאלה מתקדמת, שמה שהייתם צריכים להכיר בה, א', להיות מסוגלים לעבור בין היקף הצורה הקהה להיקף הריבוע, כמו שהראיתי ש-DC שווה ל-AB וש-BC שווה ל-AD, זה מה שהייתם צריכים להבין, אז זה פעם אחת. ופעם שנייה, שאם אתה רוצה יחס בין היקפים, זה בעצם יחס קווי. יחס קווי, יחס בין הקווים. זה כמו לשאול מה היחס בין הקו AD לבין הקו AG. וזה היחס, הוא בעצם שורש מהיחס של השטחים, לפי המשפט המפורסם שאומר שיחס השטחים הוא היחס הקווי בריבוע. אז אם נתנו לך את יחס השטחים, אתה יודע לחזור אחורה ליחס הקווי. שאלה 19, נו מה? בטח, יש פה שאלה שמערבבת מלא מלא דברים. והשאלה שבעיניי היא איזשהו פאנץ' מטורף לפרק, כי שאלה 20 כמובן, כי מי שהצליח לתפוס מה רוצים ממנו בזמן שנותר לו, יכל להבריק את זה בשנייה, או לא להבריק את זה בכלל, בסדר? אז בואו נראה מה היה אפשר לעשות בשאלה הזו של שאלה 20, ועם זה נסיים, אוקיי? על מדף מונחים בין 50 ל-100 ספרים. 20% מתוכם ספרים מקצועיים. שביעית מתוכם ספרי קריאה. כמה כאלה של קריאה יש על המדף? אז קודם כל, מה שהייתי אמור לעשות, א', היה כאן דרך לפתור את זה עם קצת מזל, תכף אני אראה. למי שבטעות חשב שזה שביעית מתוך ה-20%, אז יש פה עניין, זה לא. זה מוביל אותך לתשובה הנכונה, אבל זה, כי אפשר לפסול תשובות עם מה שאמרתי, אבל זה לא הדרך. הדרך אומרת כך. אתה אומר לי ש-20% מתוכם הם ספרים מקצועיים? מה אני מבין מזה? יפה מאוד, רונל, אלוף אתה. 20% ספרים מקצועיים, זה אומר שכל הספרים כולם צריכים להתחלק ב-5, כי 20% זה חמישית, למי שלא זוכר, 20% זה חמישית. זה אומר שכל הספרים מתחלקים ב-5. מתחלקים ב-5. ואם אתה אומר ששביעית מתוכם ספרי קריאה, אז כל הספרים מתחלקים ב-7. אני מחפש קבוצת ספרים שמתחלקת גם ב-7 וגם ב-5. נגיד כמו המספר 35. זה מספר שמתחלק גם ב-7 וגם ב-5. יש עוד מספר שמתחלק גם ב-7 וגם ב-5, נגיד 70. נגיד 105. אבל רק אחד מתוך המספרים שמניתי מתאים לטווח בין 100 לבין 50. מי הוא אותו מספר? 70. 70 זה המספר שהוא גם מתחלק ב-5 וגם מתחלק ב-7, והוא בטווח המתאים. עכשיו, איך ידעתי לעשות את זה? אז אני אגלה לכם, כי זה גם חשוב להראות. אמרתי לעצמי, תרשום לעצמך 5 כפול 7 כפול משהו. כל מספר שיכול להיות 5 כפול 7 כפול משהו, מצוין. 5 כפול 7 כפול 1 זה 35, לא מתאים. 5 כפול 7 כפול 2 זה 70, מתאים. 5 כפול 7 כפול 3 זה 105, לא מתאים. זה המספר שלך, 70. 70 זה כמות הספרים. ואם אתה רוצה לדעת כמה ספרי קריאה, אז תרשום לעצמך את התרגיל הבא, 70 ספרים. כפול שביעית של ספרי קריאה. תקבל 10. איזה שאלה פצצה. איזה שאלה שחבל על הזמן. כי זאת שאלה שבאמת דורשת ממני גם אינטליגנציה וגם יכולת של הבנה בתכונות מספרים. מי שהיה עקבי על תכונות מספרים, לא משנה כמה הוא מרגיש חזק במתמטיקה, הוא יודע 20% מתחלק ב-5, שביעית מתחלק ב-7. בום, סיים את השאלה. שאלה 20 בכיס. התקשיתי ב-16 אולי או ב-15, שדרשו טכניקה, אבל שמתי שאלה בכיס, כן? אם זה חמישית, אז זה מתחלק ב-5, ואם זה שביעית, זה מתחלק ב-7. אז המספר חייב להיות כזה, שמתחלק גם ב-5 וגם ב-7. 70, זה מה שיש לי, זה השלם. זה השלם. 70 זה השלם. שביעית מתוכם, זה 10 הספרים. בסדר? חזרתי רגע על הפתרון. בהחלט, ניתן, אפשר גם לעבוד פה עם התשובות ולעשות הכל בתהליך ההפוך, דרך התשובות. בהחלט אפשר, רק שימו לב שהמטרה היא גם לפתור את השאלות בצורה שתהיה נכונה לנו בזמן אמת, שלא נשאר לנו כל כך הרבה זמן, בסדר?
טוב, מכאן אני רוצה להגיד קודם כל כמה מילים לפני שאני מעביר את השרביט לאהוד, אז כל הכבוד לכולם, באמת כל הכבוד על איך שהתנהלתם בפרק בעיניי מאוד מעניין. רוצה להגיד לכם כך, הרגשתי לאורך השיעור שיש חלק שקצת יותר קשה להם מאחרים וכו', זה לדעתי קריאת השכמה. זה בדיוק הזמן להגיד, לא משנה כמה עבד, זה חשוב, אבל מי שלא עבד מספיק לא נורא, בואו נסתכל קדימה ולא אחורה, אני תמיד אומר שהעיניים שלנו נמצאות בקדמת הראש כדי שנסתכל קדימה ולא אחורה, אז בואו תסתכלו קדימה לכיוון המבחן ואיך אתם יכולים להשתפר כדי להגיע למקסימום. כן, אנחנו עברנו פה תהליך ארוך מהיום שיצאנו לקורונה ועד היום, ולכן יש פה איזושהי מחויבות שהקבוצה הגנרית של אותם 80-90 חבר'ה שהיו איתי